בחלק הקודם דיברנו על זה שעזבת את ירושלים ועברת לטכניון לעשות תואר שני. תואר שני. כן. עשיתי תואר שני בחקר ביצועים בטכניון, אחרי התואר הראשון בירושלים. עברנו כמה חבר'ה, החלטנו שחקר ביצועים, Operation Research, זה מקצוע מעניין. ועשיתי את התואר השני, מה שנקרא בבקרה דו-צדדית, או מה שנקרא משחק דיפרנציאלי, זה הייתה התמחות שלי. משחק בין צוללת לספינה, שפתרתי אותו בתרגיל מתמטי, אנליטי, כלומר כל התזה של המאסטר שלי הייתה פחות מעשרה עמודים. המנחה שלי, שנפטר לפני נדמה לי שנה, קראו לו דוקטור אדם שפי, הוא היה אלוף משנה במו"פ, אחר כך באגף תכנון, ואיש סטנפורד. ב-1976 הזמינו אותי לענף חקר ביצועים חיל האוויר, עשו לי מבחן, כמו לעוד הרבה אנשים, אחרי מבחן מיד אחריו אמרו לי, אנחנו מבקשים שתבוא כבר מחר לעבודה. בתור אזרח? לא. גייסו אותך? לא, חילו אותי, כן. הייתי צריך להבין שהשיער שלי הגיע פחות או יותר להשוון, ועם קפקפים, באתי איפי לחלוטין, ואמרו לי, אתה תסתפר, ויהיה לך כובע, ואני חטפתי שוק מזה, אבל אחרי הרבה התלבטויות, ואני כבר אחרי תואר שני, צריך להבין. כשבעצם מה שחיכה לי זה אפשרות לעשות דוקטורט בסטנפורד, כי המנחה שלי היה מסטנפורד, אדם שפי היה מסטנפורד. בסוף החלטתי לבוא, כי שכנעו אותי שזה מעניין, ופותרים בעיות אמיתיות, ולא הכל מודלים, וזה ריתק אותי. אותה תקופה, צריך להבין, שנות ה-70... איזה דרגה נתנו לך? אני הייתי כבר סרן, ומהר מאוד הפכתי להיות רב סרן, לא בגלל שהייתי גאון גדול, אלא בגלל פזם או משהו כזה. והיום אתה... השירות שלי... היום אתה רב סרן בדימוס. נכון. או סגן אלוף. לא, רב סרן. ועבדת אצל בעצם עם אביאם סלע. אביאם סלע היה, לא. אביאם סלע היה ראש מחלקת מבצעים, אני הייתי בחקר ביצועים. חקר ביצועים היה ענף במחלקת אמל"ח, אבל כל אנשי חקר ביצועים, כמעט כולם, עבדו ישירות בתוך מחלקת מבצעים, תחת אביאם סלע, כן. אני מבין שהפרויקט של חיל האוויר היה כלקח מלחמת יום הכיפורים, שבמלחמה הבאה הטילים נגד מטוסים לא ינטרלו אותנו. זה בעצם הייתה הבעיה של חיל האוויר. כן. היו שתי בעיות. הייתה בעיה אחת זו, מה שאתה מתאר. הבעיה השנייה, כלומר, הבוס הישיר שלי היה יצחק בן ישראל, שהוא לימים נהיה אלוף ופרופסור, אני עובד איתו עד היום באוניברסיטה. ואחר כך הבוסים שלי היו איתן בן אליהו, שאחר כך היה מפקד חיל האוויר. בן ישראל גם היה פחות או יותר בפרויקט הזה של לנטרל נ"מ. נכון, הוא היה בכיר אפילו. הוא היה כמובן בכיר ממני, הוא היה ראש הענף, אני הבאתי חדש, כסרן, רב סרן, הוא היה סגן אלוף, אבל היה מאמץ כולל, ואני חושב שזו הייתה אחת הדברים החשובים שעשינו, לא רק אנחנו כמובן, יחד עם מחלק מבצעים. אז אמרת היו שתי בעיות, בעיה אחת הייתה, אמרנו, לנטרל... בעיה שנייה הייתה סוריה. הבעיה השנייה הייתה אולי יותר חמורה אפילו. סוריה, מה סוריה? מדינת ישראל, אני לא הייתי בחזית הצפונית, אבל הבנו שבעצם מדינת ישראל הייתה, קיומה היה תחת איום, משום שהכוחות הסורים בעצם הגיעו לקצה רמת הגולן, ובינם לבין תל אביב לא היה שום דבר. הם היו צריכים לתת גז ולהגיע לתל אביב. וזה דיוויזיות השריון הסוריות,
השריון, הצבא הסורי בנוי, הקרקעי בנוי על, היה בנוי על שלוש דיוויזיות ממוכנות, שזה מעורבות טנקים ורגלים, ושתיים דיוויזיות שריון, שישבו כמה עשרות קילומטרים מאחור, וניצלו את הפרצות שהשלוש האלה יוצרות. והן באמת עמדו, הגיעו לקצה, והטראומה הכי גדולה של המטכ"ל, כמו שאני זוכר, ואולי אני לא זוכר הכל, ואני גם לא יודע הכל, מאותה תקופה, היה הפחד הנורא שזה יחזור על עצמו. איך בולמים את דיוויזיות השריון הסוריות, כי עוד פעם אחת כזה דבר, ואיך אומרים, הטנקים הסורים הם טיילים בתל אביב, לא בחיפה. זה מה שאמר משה דיין סוף בית שלישי. אבל תשמע, כשאתה בודק את מה שהיה ברמת הגולן, אז כבר ביום הראשון, המילואים של אוגדה 179, גיוס מהיר בפיקוד רן שריג, בלמו אותם. מה זה איך בולמים? בפועל בלמו אותם. עובדה שלא ירדו. הם בלמו את הכוחות של הדיוויזיות הממוכנות. דיוויזיות השריון, כמו שאמרתי, כל הדוקטרינה הרוסית בנויה זה, שדיוויזיות השריון הסובייטית, היא מנצלת את החיכוך הזה, ובוחרת איזשהו נתיב, והיא עוברת דרכו, והיא בעצם לא כל כך משתתפת בחיכוך הראשון. בחיכוך הראשון, באמת, חטיבות השריון שלנו נאבקו בסורים, בשיטפון, אבל מה? דיוויזיות השריון הסוריות כבר עמדו במצב שבעצם היו צריכות רק לתת גז. אז נתנו גז, ובעמק הבחר בלמו אותם, ובאופן יחסי די בקלות. לא, אני חושב שלא. יכול להיות שבעמק הבחר כן, כי זה כבר היה קצת מאוחר. אני מדבר עכשיו על... הייתי אומר, שלושה ימים אחרי שהתחילה המלחמה, הדיוויזיות השריון הסוריות, לא היה להם בעצם, לא הייתה להם התנגדות. הייתי אומר, אלה שישבו מול ברמת הגולן, לא ירדו להם, עמק הבחר. בוא נתחיל ככה, אם לא הייתה התנגדות, רגע. למה ביום, אתה מדבר על השמיני לחודש, למה בשמיני לחודש הם לא התקדמו? יפה. אז אני יכול להגיד לך שלדעתי יש הרבה דוקטורטים בנושא, הרבה אנשים ניסו לפענח למה הם לא התקדמו, ולא, אני לא השתתפתי בחגיגה הזאת, בשאלה למה הם עצרו שם, והיו תזות, מתזה כמו שהרוסים בלמו אותם, או שהאמריקאים איימו עליהם, או שלא הייתה להם מטריה אווירית, או שאנחנו איימנו עליהם, במה שדיין אמר, או שסתם לא הבינו את תמונת הקרב, היו המון תזות, וכל תזה כזאת הפכה להיות דוקטורט, אני יכול להגיד לך, הרבה מאוד PhDs נולדו שם, המשימה שהייתה לי, בנוסף לקטע שדיברנו עליו קודם, זה למצוא פתרונות לשריון הסורי. אוקיי, נו. ואני חושב שמצאנו. אני חושב שמצאנו. מה הפתרונות? אני לא יודע אם אני יכול להגיד, אבל אני יכול להגיד. אבל אני יכול להגיד. היום הכל השתנה, בכלל, אפילו בספרים שלך אתה כותב שיש מלחמה מסוג אחר. אורי, תן לי, אני אומר את זה בתור, אני מנסה להראות שאני זהיר. שיבוא החוקר ויגיד לי, תתזווה אליי, אז לפחות אני אוכל להעיד שאמרתי שאני פחד לדבר. רגע, אתה יודע מה, אני אשלח את זה לצנזורה. למרות שאני לא חושב שאת הדברים האלה בכלל הם יצחקו עליי שאני שולח להם. לא, אל תשלח. אני, עזוב, סגי נאור, אני אומר את זה רק... לא אכפת לי שיצחקו עליי. לכותרת אני אומר את זה. תראה, אם זה יחזק אותך, אני יכול לשלוח לצנזורה, למרות שהכל ידוע והכל ברור. תן לי לדבר. תמשיך. אני חושב שהדבר שגמר את האיום השריונאי, נקרא לזה, של הסורים, זה ההתפתחות שנקראת מלאטים תוקפים. ברגע שישראל פיתחה מלאטים תוקפים,
וזה לא סוד כמובן, ואני חושב שהייתי מעורב אולי מרכזי בעניין, שזה היה, בוא נגיד, 50% מהפעילות שלי הייתה זאת, ו-50% במקרה הקודם, פה הייתה, נאמר, התרומה הגדולה מבחינתי, היה לי סיפוק גדול מעניין הזה, עבדתי יום ולילה, והגענו, צריך להבין אבל, שנגיד ב-1982 או 1, או 1980, לבוא ולהגיד שמזלת קטן כזה, עם גלגלים מפלסטיק, הוא יותר חשוב מפנטום, דבר, שאלה שנשאלה על ידי בני פלד, כלומר, אתם רוצים להגיד שהדבר הקטן הזה יותר חשוב מפנטום, ומישהו צעד קדימה ואמר לו כן, ולכן הוא עבד אצלו אחר כך. אני חושב שרגע שלא רק מדינת ישראל, העולם כולו התחיל לפתח מל"טים תוקפים, הסיפור של השריון על התפיסות הישנות שלו, של אוגדות שריון או דיוויזיות שריון מסתערות וכו', הסתיים. והוא אכן הסתיים. ובין השאר, אני מוכרח לומר, כשדיברנו, המשכתי הלאה, על הסדרי שלום עם סוריה, אני בתקופה שלי עם רבין, הנקודה הזו הייתה נקודה קריטית. כי היום... רגע, לתקופה שלך עם רבין נגיע, בוא, זה נושא בפני עצמו. זה השפיע עליי, זאת אומרת, אני מוכרח שאני הכרתי, אני הכרתי את הנושא מאוד, הכרתי את הנושא מאוד מקרוב, והייתי גם במחלקת פיתוח בחיל האוויר, בעניינים האלה בדיוק, וגם בחקר ביצועים, כל הדברים האלה בהחלט, בוא נגיד, הביאו לי סיפוק עצום, ב-1986, בני פלד בעצמו, הקים איזושהי קבוצת חשיבה במסגרת אלרון אלביט, אחרי שהוא עזב את אלביט, אבל במסגרת שלה, והציע לי להצטרף אליו. אז רגע, אז פרשת מצה"ל, זאת אומרת... כן. רגע, יצאתי לחל"ת. נגיע לזה, למה אתה קופץ? אני רוצה עוד קצת בשר על הנושאים הקודמים. בוא תגיד לי, אתה בא ואומר ש-50% מכל נושא המל"טים זה גם תרומה שלך. בוא ספר על זה, מה אתה... לא אמרתי 50%, אבל אני חושב שתרומה משמעותית. אוקיי, אז בוא ספר. אפילו יותר. אולי יותר, אולי פחות, אני לא יודע, אני לא יודע. אולי 60%. בוא ספר על התרומה שלך. פה אנחנו מדברים, נו. ספר על התרומה. השאלה הגדולה הייתה, איך אני בולם, דיוויזיות שריון שפורצות, נניח, לתוך רמת הגולן, בעדיפות מספרית, חד משמעית על הכוחות שישנם שם. והשאלה הזאת, בוא נגיד, התפתחה מהמון כיוונים, כולל כיוון הטקה, טילי קרקע אוויר, הסוללות טילים. ואני הגעתי למסקנה שכלים שטסים היו אז מל"טים, מל"טים אחרים, שאני לא אכנס אליהם עכשיו. מל"טים זה מטוסים ללא טייס. מטוס ללא טייס, כן. היו מל"טי תצפית, לא היו מל"טים תוקפים, במובן שהם תוקפים, במובן שמטילים. היה סוג מסוים שמל"טים תוקפים, אבל אני לא אכנס אליהם עכשיו, כי זה בהחלט מסובך. אבל אני הגעתי למסקנה שבעזרת, אם אני יוצר מל"ט תוקף, אני יכול לגרום לכך שבעצם טנק שאין לו לאן לברוח, ובוא נגיד דיוויזיה טנקים או חטיבת טנקים שיש לה מאות טנקים, היא לא יכולה לגבור את עצמה באדמה, היא לא יכולה להעלים את עצמה, התנועה שלה היא איטית מאוד, ואם אני יוצר יכולת מספיקה של מל"טים, כלומר כמות מספיקה עם חימוש מתאים שגם הוא היה חלק מהפיתוח, הדיוויזיות האלה עבודות. אני חושב שהדבר הזה זלג לכל העולם, כלומר, זה לא רק ישראל התחילה עם זה. ישראל התחילה עם זה. עוד לפני ארצות הברית? כן.
ארצות הברית די למדה את העניין ונכנסה לזה כמובן די מהר, עם מלאטים הרבה יותר גדולים, יש להם יכולת תעשייתית אחרת לגמרי, אבל אנחנו בהחלט, כן, אני לא חושב שאני יכול, אחרי שכל העסק הזה עדיין רלוונטי, אני לא יכול להמשיך לעמק בו. אבל כן. התרומה שלי הייתה בהחלט, א', לאפיין, ולאפיין גם טכנולוגית, איך הדבר הזה עובד. צריך להבין שכמעט כולם היו נגדי ונגד עוד מישהו או שניים שחשבו דומה. מי זה עוד מישהו שניים? מי הם האנשים? היו עוד שני אנשים שתמיד שברו את הזכוכיות וחשבו דברים חדשים. אחד מהם קוראים לו אלי גמזון. לא יודע אם אתה מכיר אותו. לא. מעניין, כשאני הייתי סרן הוא היה אלוף משנה, אבל הוא דיבר איתי כמו, כאילו אנחנו שני אחים. הוא עד היום אני פוגש אותו במסגרות של אלביץ. זהו. היה עוד אחד, למדת שניים. היה גם ויקטור שנקר, אבל הוא הלך לפתרונות אחרים. אני חושב שגם הוא היה מישהו שיצר פתרונות מסוג חדש. הוא היה רמח פיתוח, ראש מחלקת פיתוח. רגע, אבל למשל מפקד חיל האוויר היה איתכם, מי זה היה? בני פלד. היה איתכם? לא, בני פלד כבר לא היה. בני פלד כבר השתחרר. דוד עברי החליף. היה דוד עברי, כן. עם דוד עברי היה לי אירוע אחר, אבל לא חשוב, אני לא אכנס אליו, שהוא גם קשור לאיזשהו פתרון מול הסורים, מול הטנקים הסורים. הייתי ברוב חוצפתי, הצגתי איזשהו פתרון, שאני לא אתאר אותו עכשיו, ובחוצפה גדולה הייתי סרן מול כל מפקדי הטייסות, באיגלו, בכנף כנף 15, בשדה דוף, כן, ו... אני זוכר שהצגתי את הפתרון שלי, ואף אחד לא ידע מי אני, ואז עברי עלה לבמה ואמר, סרן חיים עשה, ככה לא מדברים פה. אבל מצד שני, מאוד חשוב מה שאמרת. אז עברי היה אז המפקד. אני עבדתי בעיקר מול... אני עבדתי בעיקר, כל התפיסות האלה שנבנו, כל האפיונים האלה הלכו בעיקר מול לא אביהם סלע, אביהם סלע גם, אבל בעיקר, נו. בן ישראל. לא, לא. מי שהיה רמת, אביהם, לא אביהם, מי שהיה מפקד חיל אוויר אחר כך, נו, אחרי עברי. הוא גר ברחובות. אני אמור מזה שכחתי איך קוראים לו, אבל אני זוכר שהוא גר ברחובות, קריינתי. ייקח לי עוד דקה, ייקח לי עוד כמה שניות. בכל אופן, מה שמדהים שהבן שלו, הנכד שלו בחקר ביצועים בחיל האוויר, כאילו, היה לנו איזה כנס שהוא התגאה להגיד את זה. נו, ואיתו הייתי בקשר מאוד הדוק, הוא היה אז רל הרמת, ראש מטה, סגן מפקד חיל אוויר, ואחר כך מפקד חיל אוויר. כלומר, במשך 10 שנים ניהל את חיל אוויר למעשה, והוא האיש שבעצם עבדתי מולו בעיקר, זאת אומרת, מהדרגים הגבוהים. תזכור אחר כך, חבל לזמן. עכשיו תגיד כמה דברים על הנושא של הרצאה 19, זאת אומרת, על חיסול מערכות של טילים נגד מטוסים, שזה... אני לא הייתי שייך למדור הזה במחלק מבצעים, זה שייך למדור אחר, אבל התעסקתי הרבה בפתרונות עצמם, בפתרונות הטכנולוגיים. אני לא יודע מה אני יכול להגיד מעבר למה שכבר ידוע או נאמר, או במאמר שאתה פרסמת, מה שאביהם אמר, אביהם באמת ניצח על המלאכה הזאת, לאחרונה ראיינתי את ברבר. ברבר, כן. ברבר כנראה עזב עכשיו את בוינג. למה עזב? או שהוא ישנו שם, אני מקווה בשבילו. לדעתי הוא ישנו שם, עד כמה שאני אומר. נורא נחמד שם.
אבל הוא עבד עם עברי הרבה שנים בבוינג. אבל האנשים המשמעותיים היו באמת אביהם, ואני חושב שגם יציג בן ישראל. אני יותר בקטע של הפתרונות הטכניים, של סוגי הטילים, סוגי החימוש שאנחנו השתמשנו בהם. אז תגיד לי. זה היה יוצא מהכלל. אוקיי, אתם נתתם בארצב 19 למלחמת לבנון הראשונה, התברר שצדקתם, ובאמת הטילים הושמדו. אבל, עכשיו יש שאלה אליך, הרי כל העולם מדבר על זה שאיראן ואחרים וגם סוריה קיבלו מרוסיה את הנומם 300 או משהו זה, שזה בעצם מתגבר על הבעיות, אז מה עושים? הרי כל הזמן יש מלחמה בין הגנה לבין התקפה, אז אני מבין שביום הכיפורים ניצחה אותנו ההגנה, בלבנון הראשונה ניצחה התקפה על ההגנה, מה קורה עכשיו? ברור לך שאני לא יכול לדבר על זה. לא, בעולם. אתה לא מדבר על מה קורה בצהל. מה קורה עצום. היום? יש הבדל עצום בין העולם וצהל. למשל, צהל פיתח שיטה, אני מדבר על ארצב, על לבנון הראשונה, כן? שבעצם אף אחד לא... גם האמריקאים לא חשבו על זה. הם עבדו אחרת לחלוטין. אמריקאים עובדים למד א' בייסט, כי יש להם יכולות פנטסטיות, לא, אני כבר אומר, לישראל אין את היכולות האלה, אבל עובדים אחרת לחלוטין. המתודה שפיתחה ישראל הייתה מאוד מאוד מקורית, ואני חושב שהיחידה שעשתה את זה בדרכה שלה, תרגיל די מורכב, שהייתי אומר שהתפיסה הבסיסית שלו עדיין נפלא. עדיין מה? עדיין, כן, זאת אומרת, זה די מנחה את כל מי שחושב על זה. נכון שדברים השתנו, יש 322 ו-17 וכל מיני מספרים, וזה לא דומה, אבל בוא נגיד שהחבורה שהתמודדה אז די גם היום. תגיד לי, אנחנו רואים למשל בנושא הזה של התקיפות שלנו בסוריה, שלפי כל הפרסומים שלהם בכל אופן, הם מפעילים טילים נגד מטוסים, ובינתיים שום מטוס שלנו לא נפל. היה נדמה לי מטוס אחד שנפגע, אז התברר שהטייס לא פעל כראוי, אבל נשאר בחיים. אבל אם שום מטוס שלנו לא נפגע בשנים האחרונות בסוריה, סימן שזה עדיין עובד טוב, יש להם את ה-300. אורי, אני באמת לא יכול לדבר על זה. אני מוכרח לומר, אני קודם כל זה חי, זה עכשיו, זה בימים אלה. הדברים השתנו ולא השתנו. כלומר, יש הרבה דברים, בוא נגיד, חיל האוויר, פיתח יכולות שהלכו והשתכללו וגם נוצרו שם וריאציות תוך כדי השנים, שאני לא חושב שיש עוד חיל אוויר אחר בעולם שעושה דברים כאלה. לא שהוא אמיץ וגדול ובריון כמו המוסד, כן? הוא לא, הוא פשוט מתאים את עצמו ליכולות שלו, למגבלות שלו גם. כן, יש מגבלות, כן, מדינת ישראל היא לא מדינה עשירה, היא לא מעצמה נוסח ארצות הברית שיכולה לפתח למד א' שמשתק את סוריה במכה ל-24 שעות. היא הרבה יותר ענייה, היא לא יכולה לעשות את זה, יכולה לעשות עבודה הרבה יותר נקודתית. אבל מה היא עושה עכשיו? אני כמובן לא יכול להגיד. תגיד לי. למה הם עובדים? למה הם אומרים מה שהם אומרים? אני לא יודע. אני לא יכול להגיד אפילו זה נכון לא. אני יכול להגיד לך רק ש... בוא נגיד ככה, חיל האוויר הישראלי בהחלט פיתח, הוא מפותח מאוד בנושא הזה, אולי הכי מפותח בעולם,
לא בגלל שהוא גאון גדול, אלא בגלל שלא הייתה לו ברירה. הוא היחיד בעולם שנזקק לאיזושהי יכולת. יש עליך שאלה, אני ראיינתי כמה רעיונות והעליתי אותם, אני לא יודע אם ראית, עם דוקטור גבי שפר, מוטי שפר. אתה שמעת את השם של האיש הזה? אני מכיר את מוטי היטב, ואני עבדתי איתו לא מעט, גם ברפאל. הוא טוען, וזה רלוונטי מאוד להיום, שאין בשום מקום בעולם, וגם לא בישראל עם שום מקום בעולם, פתרון נגד טילים, טילי קרקע קרקע, אין לזה פתרון. זאת אומרת, במילים אחרות, אם מתחילה המלחמה שלנו, עושים משהו באיראן, והחיזבאללה נותן 3,000 טילים ביום, שזה פחות או יותר מה שמדובר בשיח, אין לנו פתרון לזה. מה אתה אומר? אתה לא תיתן לי את הפתרון, רק תגיד אם יש לפי דעתך פתרון. כן. יש. אני יכול להגיד לך... רגע, תסתכל אליי, מה אתה מסתכל לצד? אני רק מחפש את השם שלנו. מה אתה מחפש? איך שכחתי את השם של מפקד חיל האוויר? עזוב, זה מקלקל לנו את הכל שאתה חושב על שמות. אני ארוס מזה. בסדר, ארוס. אני מאוד אהבתי אותו. גם אני. האם יש פתרון לנו, לאמריקאים, לרוסים, יש פתרון לנושא שאתה מקבל 3,000 טילים ביום מדויקים, אני מתכוון אפילו. האם אתה יכול לנטרל אותם? כן. היום לא. היום, מה זאת אומרת לא? גם להם הם 3,000. אבל אני חושב ש... לפי כל הפרסומים, יש להם כמה מאות אלפים רגילים ואיזה 30-40 אלף מדויקים. טכנולוגיות העירות משתכללות, משתכללות ומשתנות גם. כמו יש עולמות חדשים מבחינה טכנולוגית, הם לא עובדים עדיין, אבל הם בדרך. אז אני חושב שזה, וגם אמריקאים שם, עוד יותר מאיתנו, אם אני אתן את הערכה שלי, אז הבסיס הוא לייזר, מכל מיני סוגים וכל מיני צורות, שיכול בהחלט להביא בעוד 10, 15, 20 שנה. אנחנו מדברים על מלחמה תוך שנה, שנתיים, אולי תוך יומיים. לא, אז גם להם אין מספיק, וגם לנו, אבל זה עניין של כמויות, תבין, יש להם יכולת לראות. לחיזבאללה יש מספיק, יש להם מאות אלפים כבר. כן, אבל הם לא, צהל לא יושב ומחכה שיגמר לו המלאי, אלא צהל עושה דברים נגדו, גם בשטח שלו, מנסה לעשות דברים התקפיים, לא נגד סבתא שלו, אלא נגד הוא עצמו. וכשמסתכלים על הכל ביחד, אני חושב שישראל יש לה תשובה, ושוב, זה עניין של כמויות. אני חושב שהאיור הקונבנציונלי על ישראל הוא בעייתי. הוא אגב, לפי דעתי, הרבה יותר בעייתי מהאיור הגרעיני, שמדברים עליו כל הזמן, שעוד איננו, אבל גם אם יהיה, אני חושב שהוא לא איום ממש, כי הוא יכניס את כל האזור להרתעה דו צדדית. אבל דווקא האיור הקונבנציונלי הוא בעייתי, ולכן לדעתי גם לאיראן, האסטרטגיה האופטימלית היא להיות מדינת סף, ולא מדינה גרעינית. מדינת סף מאוד קרובה למיצוי, כי היא יכולה, צריך להבין, מדינה שהיא ידועה כגרעינית, היא כבר לא יכולה להפעיל מערכות קונבנציונליות. למה? כי זה עלול להתפרש כגרעיני, ואז יש מכה שנייה ושלישית, וארצות הברית, ומה שאתם רוצים, ולכן הכל משתנה. לכן להיות מדינת סף, זה הכי נכון, מבחינתיים. אני הייתי יועץ של חרף אסן ג'רני, בהחלט הייתי מציע לו שישאר שם, וכמה שזה נשמע טרגי, מבחינת מה שאני אומר לפחות, שישראל ממש דוחפת אותם להיות שם. סך הכל. בוא נחזור רגע, אבל, שוב, האיום של הרקטות, המדויקות והלא מדויקות,
החיזבאללה. בוא ניקח מדויקות, עזוב אותי עם לא מדויקות. הם מכוונים לכל אתר קריטי במדינת ישראל. הם מכוונים לזה. זה איום, זה איום, אבל שוב. נכון להיום אין לנו יכולת לנטרל את זה. למה? אני חושב שכיפת ברזל עושה הרבה עבודה, יש עוד כל מיני סוגים של חץ, אנחנו לא חשופים. ואני חושב שתוך זמן לא ארוך, אנחנו נהיה עם יכולות... מה אתה אומר לא ארוך? 15 שנים זה לא ארוך? לא, אני מדבר על יכולות לייזר ראשוניות אפילו בתוך זמן לא ארוך. כן, אני לא יודע להגיד כמה, אני יודע להגיד כמה שנים, אבל אני לא חושב שאני יכול. רגע, וכל מה, כל אלה שמדברים על הנאוטילוס, זה לא רציני. נכון, זה לא נאוטילוס. אבל זה במרחב הזה, אבל זה לא נאוטילוס. ואני מוכרח לומר שאני לא יכול לדבר מעבר לזה. אני יכול להגיד רק, את זה תביא באמת לצנזורה, אורי, כי אני ממש לא בא לי להסתבך, אבל באופן עקרוני אני יכול להגיד לך ש... למה? מדי פעם מתפרסם שפה עושים ניסוי לייזר ופה חושבים על לייזר. הלייזר כבר הגיע לתקשורת. נכון, אז אני אומר, כן. אני חושב שהלייזר הוא משנה את התמונה, גם מבחינת הרקטות המהירות, גם מבחינת טילי אישיות, גם מבחינת עוד הרבה דברים אחרים. יש לו כל מיני גדלים וכל מיני ממדים וכל מיני צורות, ואני חושב שמדינת ישראל הולכת לשם, בטוח. טוב, אז קודם כל בוא נעשה פה הפסקה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.